אתה מכונה הנאצי פסטה? כן. אללה, שתם את הכותרת. את הכותרת. אני לא הפסטה נאצי, אבל ככה קוראים לי. מת על הלקוחות שלי, אבל אני בוחר אותם בפינצטה. כשאני מזהה מישהו שהוא צרה, אני גורם לו ללכת עוד לפני שהוא יזמין. סליחה, המתנה ארוכה מאוד. לא יודע, ארוך מאוד, אין לי מושג. מחבטות, דחוף, דחוף. יום. A long waiting. יש אוכל, המתנה ארוכה מאוד, רק מזהירים, מי שרוצה. הרבה, הרבה, תודה. לא, לא, הרבה, הרבה. יכול להיות גם שעה ויכול להיות יותר משם. כן, ארוך. אני אומר שעה וחצי בפיק, כדי לקסטח את עצמי. שיקום, שילך הביתה, זה לא מעניין אותי, שלא יחזור, כן יחזור, זה לא מדבר אליי. אם הוא כבר אכל, שיהיה לו טעים. אתה לא אוהב את העבודה שלך בעצם? אוהב ולא אוהב. כמו זוג נשוי, שנשוי 30 שנה, לא כמוך, אותך אני מאוד אוהב. זוג נשוי שיש להם סקס טוב ומערכת יחסים גרועה. ככה זה העסק הזה. אני מבין שאני צריך אותו, אני מבין שהוא טוב לי, אני אוהב אותו ואני רוצה שהוא יישרף. זה האמת. אתה רוצה שהעסק שלך יישרף, מה שקורה? יש רגעים, כן. תודה, מבא לי עכשיו לצאת וללכת. אמרתו? בשביל הסרטון שלנו זה מעולה אגב. ברור לי, אבל אתה יודע, החיים שלי הם לא הסרטון. היי, אני טל רשבסקי, בן 36, גר ביפו, נשוי לנטלי, אבא של תאו ורפאל, בעלים של טומה טומטו. פתוח סגור, מסעדת פסטה בפלורנטין. רוב הזמן סגור. סגורים עד יום שני, סגרתי את המינוס. פתוח משבע ורבע, סגור, סגור, סגור כי עייפנו. המקום פתוח יומיים בשבוע, לפעמים שלוש שעות. ביום? כן. זהו? כן. תמיד אמרתי, יום אחד אני אדם מבוגר, ואני לא אקום בבוקר. לא בא לי ללכת לעבודה בימים מסוימים. לאן אתה נוסע? פלורנטין. בזמן גיליתי שזה לא עושה נזק לעסק. פשוט אנשים יבואו כשפתוח. אני הבן אדם היחיד שהוא סלבריטאי ברדיוס של דונם. פרשנתי שיהיה ספיישל היום, אז יבואו הרבה אנשים. אין ספיישל היום, אבל יבואו הרבה אנשים. אוהב אבוי. כאילו. לקוחות יקרים, נא לפנות את הכלים לאזור הפינוי. פה זה לא הוטל מונטיפיורי. לקוח מעוניין בשירות פינוי 85, 2000 במלצר צמוד. גם החנות שלך זה גם הפכת את זה למוסר. למוסר. רק ביומיים האחרונים, כי... בוא'נה, אתה שם זין על הלקוחות, סליחה. אני שם זין על הלקוחות. אתה שם זין על הלקוחות בקטע אחר, והם אוהבים את זה, אה? כן. אני גם אוהב אותם. על אחד, שתיים. לא, אין ספיישל, הוא בתנור. בתנור היה פה בלגן, לא הספקנו. להגיע אליו לצערנו. מה אתה מרגיש שאתה מבשל מנה לבן אדם? כאילו, תספר על התחושה. שום דבר אני לא מרגיש. זאת האמת, כלום. אתה מבשל 200 מנות ביום, אתה לא יכול ליהנות מ-200 מנות רפיטטיבית. אתה מצלם כל יום בן אדם אחר. אני את אותם 4-5 מנות מזורגגות כל יום כבר 5-6 שנים. עוד מנה במים, מהר, עוד מנה במים. אנחנו נקרא כשיהיה מוכן, אין לנו שום דבר לעשות לגבי. כמה פעמים תהיה פתוח השבוע? סודר נכון, כן? כמה פעמים? זה לפי הסדר מבחינתי, זה הראשון בבון. מה סיכמנו, תומר, השבוע? ראשון, שלישי, חמישי. כן. איך אומרים הדתיים? בעזרת השם. השבוע תהיה פתוח 3 ימים? כן, כן. רק. 3 ימים אצלנו זה לא רק, אחי. זה הרבה? זה רגיל, זה טוב, זה הצלחה. אתה מבין, אנשים מסתכלים מהצד, למה הם אומרים? איזה חיים טובים יש לבן אדם הזה, הוא לא בא לו ללכת לעבודה, הוא לא הולך, הוא חי כאילו בסיציליה עם הווספה שלו. אתה יודע איך אני סובל מהחיים? זה לא שאני לא אוהב אותם, אני אוהב, אבל אני מייצר לעצמי צרות. יש לי איזה יצר הרס עצמי. אני לא נראה דווקא. יש, יש. מנה, עזוב הכל, מנה. שלושה עלים על מנה? מה זה, אחי? עשית קרק לפני העבודה? קוראים לה מנה חמת מרבד, שם לי 2 עלים. שאלוהים ייקח אותם. בוא נצא לסיגריה, אני לא סוגר, אני עומד בזה. אתה לא נהנה? טוב. יש בן אדם נורמלי שהיה נהנה מזה, תגיד לי אתה. אני אוהב את התחושת סוף היום שהצלחתי לעבור את זה בשלום. תקדמו רגע את המנות שיהיה פס, אני יוצא, אחר כך אתה תצא, אחר כך תחליף אותו, הוא יצא. כי יש פה מיליון אנשים, אני צריך סיגריה דקה. חברים, המתנה ארוכה. המתנה ארוכה. לא שכחתי אתכם, אני צריך סיגריה, שנייה אחת. חייבו מצלם אותי עכשיו בבלגן הזה. מה? זה קרייסס, זה רגע שבוע, זה רגע שכולם מביטים עליי בזעם.
שאיפה, למה הבן אדם שמכין את האוכל נמצא בחוץ? למה הבן אדם מעשן סיגריה שמחכים? כן, אבל אני לא יכול, אני בסטרס, היה לי יום קשה. אתה רואה את כל האנשים האלה מחכים לך, אתה מעשן סיגריה ואתה סבבה עם זה? לא סבבה עם זה, עדיף שיהיה אוכל טעים, נכון? היית רוצה טבח שחושב על משהו אחר? לא. האמת שזה אחד הימים הכי גרועים שהיו פה, והייתי בטוח שאתה לא תזכה לקבל את זה. המתנה ארוכה, חבר, שעה המתנה. לא, הנה, לך, כן, לך, לך. לך. לא, יצא, היה בלגן, בקיצור. היה בלגן, נפלה הקופה, לא הספקנו להגיע, אני מתנצל. מסון! מסון! אם היה מישהו שלא בא, היינו יודעים. יכול להיות גם שעה כרגע. היא אומרת, המקסימום להביא לאנשים כדי שמי שיושב יהיה צ'יל. מה יש לכולם מנה בלי חריף? מה, אתם לא אוהבים אוכל? מרווה בלי חריף, הרסתם לעצמכם את האוכל. בואו כולנו מהירה של עמידה, הכל בסדר, אנשים יבינו. תוציא לי בירה, תביא אותה איתך, בוא. תביא. טוב, אני גם רוצה בירה. לא שכחנו אף אחד, חצי דקה אני חוזר, רק שואב את עצמי. יש פה אנשים שאני מבין אותם, שהם מסתכלים, אלה שעומדים, בפלאפון נגיד, זה נורא להם. וואי, אנשים רעבים, מסכנים. מסכנים, ליבי יוצא אליהם. לא, זה קצב מסחרר. קצב מסחרר. כולם חכים. אתה מבין, מי צריך חיים כאלה? זה חלום של בן אדם, מסעדה מצליחה? לא. זה כמו לאחל לבן אדם סרטן. יש לנו קבוצה של העובדים, שנקראת רוב הזמן סגור, שם שולחים משמרות. ועובד יכול לשלוח בבוקר, לא בא לי לבוא, אם כולם רושמים שלא בא להם, אז מבטלים. אז אין, המסעדה לא נפתחת? לא נפתחת. יאללה, בואו נתקתק, בואו. זרוק לי עוד מנה למים. עכשיו זה המצב הגרוע. ואנחנו עם תפריט של שתי מנות עכשיו. שתיים, נגמר הכל. למה? נגמר. מה התוכניות שלך לעתיד? אני רוצה שבעתיד המסעדה תיסגר, זה החלום.